דבר. מה קורה, בני קטנגו? אנחנו עכשיו הולכים לבצע את הקונדס של המאה, לקראת היום הולדת שלך, והראשון לאפריל, אתה יודע, עכשיו הוא משתלב ביחד, שלי שיתפה איתנו פעולה, אתה הולך לקבל בראש, אחי. You get punked! You got punked, man, נקווה שילך טוב, מזל טוב, אחי. אני יודע מה מצפה לו. יאללה ברוך, בהצלחה, שיהיה כיף, אני מקווה, שלא נתת לך, תגיד משהו. יש לנו ריכוז גז, יש לנו מסקנה, אנחנו לא רוצים שעכשיו שאנחנו מעט פורצים לדירה. איך אומרים? לא נעים. גוד אולד שלי. דבר ראשון, אתה עושה עכשיו? אתה מתעלם? כן. חתולה, חתולה, קח את החתולה. קופיפית. שלא תברח. ככה הבית נראה אחרי. אחי, you got punked, man. הוא חוזר עם שלי, אבל זה בעיה. לא נורא. בדקת? כן. תבדוק שהוא לא בא, תבדוק שהוא לא בא. אתה לא רואה אותו? לא. נעלת את האוטו? כן, בוא נשים את זה בעוד אחי, ותתחבר בפנים. אתה מסכים חבל שלא רואה את זה. אה? אתה מסכים חבל שלא רואה את זה. לקחנו את המסך, זה גם נקרא. אמרתי, הדירות נמצא, אתה חוזר איתה, זה בעיה. כי היא הלכה לקחת משהו מזה. נו, מה השוק? יאללה, גבר, גבר, הגעת לביתך, אני צופה בך כרגע מגיע. תקשיב אחי, נראה לי, אתם מסתכלים עלינו, אז אנחנו מסתכלים אחי. תהיה בהצלחה, שיהיה צחוקים אחי. יאללה, תגיד צחוקים לפנים, יאללה. יאה! יאה! יאה!
אביאל. זה המתיחה הכי טובה שעשו לי בחיים. מוץ, מוץ, זה לא מוץ! אלכס, תצאי רגע בחוץ. מה, אני חצתי שראיתי אותך. אלכס, שני, פרצו לנו לבית. לא, אני רציתי להיכנס ולתת לה גלחת. אמיר, הוא שאל מה זה משטרה. היא אמרה לא עומדה. חרתי מה, אני מגן דוד. אה, באמת, כן? וואי, הוא רוצה להתאמר לחמוד. אה, חליצי, אהבה. אני דווקא אמרתי לה, אני פחדתי שלי. לא, לא, רצו לנו בית. מה, פתאום הייתי בקופי? בחלום, בחלום. אופה, הייתי בחלום. היא למה נעלת מצפות? לא, היא קפצה לחלון. קופי! לא, לא, היא בהיריון גם, היא בהיריון. גם למה הייתי פתאום בטוח שפרצו? כי ישרנו את זה. שלי, השארנו את זה פתוח. את הדלת. זה פעל, אז מזל, למדתם, אחי. בגלל זה הייתי בטוח שגם פרצו. איך השארנו את פתוח? בסדר. השארנו אותך פתוח, כמו אתה עשיתי ככה. שבתי, יצאו, נכנסו, מפה, יצאו מהזאת. תנאו אותם את הסורד, אני רוצה לשבור בצלות. נאמר לי את הדרמה לכל החיים, אני נראה. לא, זה היה אופן מדהים. וואי, צחקתי ואיך הרבים, איך שמת לב? לא צריכה, מתי צריכה? ששאלת אותי... שלי פרצו לנו לבית, אתה בטוח? לא, חופפית עשה את זה. סטורי, אתה גם היית בשוק, אלה כן כן, בואי תראי. כאילו, לא רואי. אמרתי בכלל. אפשר אחרי זה נעשה... אמרתי לה, שלי ציצי החוץ, ציצי החוץ. יש לנו משטרה, יש לי, ישבתי 100. לא, 100 משטרה. לא, מגן דוד.